קוראים לי גיא זקן, אני מפעיל צמה בגדוד 271 צמה, זה המפעילי הצמה, ולא נהגים שכולם אומרים, זה מפעילים. אנחנו עברנו 4 חודשים שאני לא יכול לתאר לכם בכלל. אנחנו עברנו כמויות של דריסות מחבלים חיים ומתים במאות, שדברים שאתם לא יכולים לדמיין לכם במוח, ואתם מקבלים נונטטים שלא מפסיקים ועדיניינים בוערים, ושריונרים שאיתך 24-7 מפאים, שאתה כולם בקשר, ומקבל נונטט לפנים, מפא שאוכל לך כדור בפנים ואתה מעלה אותו למסוק שהוא 3 ימים איתך, ואתה יושן בבית שאוכלים נונטט, ויש לך ארוג ו3 פצועים קרועים שאתה צריך להיות אותם למסוק. וזה דברים שאתם לא יכולים להפנים אף אחד, ואף אחד לא יכול להבין במוח שלו מה אנחנו עוברים ביום יום ובלילות. והנשים שלנו הם מסכנות, והילדים שלנו, אני יכול להסביר לכם מה הם עוברים בבית. אני שומע פה את הכאב של כולכם, באמת, ואני מחובר. אני איבדתי את השותף שלי לדיני שהוא שם קץ לחיים שלו שבוע שעבר, והרה לו בראש 2 כדורים, לא 1, 2. תבינו באיזה מצב אנחנו עוברים, ומדברים איתי על פוסט טראומה. אז אני רוצה לחדש פה לכולכם, אני כולה איש פשוט, קטן, לוחם, כלום ושום דבר, שאולי אחרי המלחמה העצומה שהייתה פה, הפוסט טראומה זה לא הגדרה נכונה. כי פוסט טראומה זה מגדירים על משהו שאני יכול להישען עליו. הייתי בעופרת יצוקה, ועשיתי סיר לחץ על בית של 3 מחבלים שהרקתי, ודרסתי מחבל, וזה סבבה, והתחתנתי, ו4 ילדים, והמשכתי, אבל למה אני לא אותו בן אדם? אני לא יכול לאכול על האש, לא כי אני בא להתמסכן, כי אין לי טעם בפה. והלילות השקטים שאתה מקבל כל שנייה ירי לבית שלך ואתה קם באטרף ותתחיל לצאת להסתערות שאתה לא יודע מאיפה זה בא. אפשר לחזור הביתה, אחי? אני לא בבית. אני בבית, לא בבית. ואני לא בא להגיד פה דברים שהם לא, כי אתם צריכים לבוא ולחיות מה שאנחנו עוברים בבית שלנו.